היי, אנחנו עם טיטי מפאשן ישראל באירוע מיוחד למען האופנה הישראלית. טיטי, מה זה בדיוק האירוע הזה? אנחנו כאן בעצם מצלמים את כל שבוע האופנה, את כל אלה שהיו צריכים להציג בשבוע האופנה. אז אנחנו כאן מצלמים את כל מה שהם הכינו בעצם ביום אחד, גם לתמוך באופנה ישראלית וגם וואלה, הם הכינו חתיכת קולקציה ונראה לי בסה להחזיר את זה לחנות בלי שאתה יודע, ילבשו, יראו את זה. זה הקולקציות שהיו מוכנות כבר לשבוע האופנה? כן, הכל היה סגור ומוכן לשבוע האופנה, הכל, כן. איך התמודדת עם תקופת הקורונה כדוגמנית? אכלתי הרבה, ממש לא דוגמני טיפוסית. אני חושבת כמו כולם, אתה יודע, זה בהתחלה כזה אתה שבוע, שבועיים ראשונים אתה כזה מנסה לראות את כל הסדרות שאתה לא הספקת וזה, ואחרי זה אתה מתחיל ככה לדוח ולדוח, ואז אתה מתחיל להתאמן כי אתה מרגיש קצת שמן, אתה יודע, כמו כולם. הרגשת את זה בארנק? מאוד חזק, בטח, כי התבטלו לי מלא דברים, כאילו לא הייתי צריכה להיות לא הייתי צריכה להיות פה בישראל, היו לי דברים שנסגרו בניו יורק, אז בהחלט הרגשתי את זה. מה בעצם יעשו עם הצילומים האלה? אני חושבת שהם גם לרשתות החברתיות, זה בעיקר, אתה יודע, משמש את המעצבים לחנויות שלהם. איך תראה התקופה של אחרי הקורונה? אנחנו עדיין בתוכה, אבל איך זה הולך להיות? הכל הולך להשתנות, לא? הכל כבר שונה. אני לא חושבת שזה יחזור להיות כמו שזה היה. גם, אתה יודע, הכלכלה בעולם, אני חושבת שאנחנו בעידן חדש, ואנשים לא כזה מבינים את זה, ואני רק מקווה שזה יחלוף, וזהו. מי שבעצם יחסית הרוויח בתקופת הקורונה זה הכוכבות האינסטגרם, לא? לא. כל הפעילויות בעצם שהיו באינסטגרם בוטלו, כי זה נראה לי פתטי, שלי לפחות, כי היה לי כל מיני חברות שונות שעבדתי איתם, שעשיתי איתם פעילות באינסטגרם, והם הפסיקו את זה, כי זה לא נראה לי הגיוני להיות בבית ופתאום לדגמן בגד ים או חזייה. אז אנשים בעצם גם לא עשו כסף דרך האינסטגרם? לא, אני יכולה להגיד לך שלא הרבה, אבל כן, כאילו, אתה יודע, אנשים שיצרו תוכן יכלו, נחשפו לו יותר קהל, זאת אומרת שיש יותר עוקבים, והיום אני חושבת שזה טוב. טוב, אני מאחל לך שהכל ייגמר מהר ותחזירי להצליח בגדול. תודה רבה.